נדבר קצת על הקלות במס במסגרת עסקת מקרקעין. חוק מס שבח מקרקעין קובע כי מוכר נכס מקרקעין רשאי לנצל לזכותו נקודות זכות שהצטברו במס הכנסה לטובת מס שבח. הזכאות מותנית בהגשת דוחות למס הכנסה עבור שנות המס המבוקשות. אך לא יותר מארבע שנים אחורה, כאשר הפריסה עשויה להפחית באופן משמעותי את שיעורי המס בהנחה ואכן למבקש הפריסה קיימות נקודות זיכוי אשר לא נוצלו על ידו. לכן, לפני שעושים עסקת מקרקעין, חשוב לבדוק אם אכן ישנה נקודות זיכוי במס הכנסה שלא נוצלו, ולנצלן במסגרת מס שבח. דרך נוספת להקלה במס שבח הינה מצב בו זכאי מוכר דירה לפטור ממס בשל מכירתה, אף אם יש ברשותו דירה נוספת, אחת בלבד, אם עמד המוכר בתנאים מסוימים. כאשר תכליתו של סעיף זה היא הענקת פטור למי שמבקש למכור שתי דירות שבחזקתו, כדי לרכוש דירה שלישית. כשההנחה היא שרכישה דירה שלישית זו ממומנת בעיקרה מכספי מכירת שתי הדירות. חשוב לציין שניצולו של סעיף זה בעצם ניתן פעם אחת בלבד.